שלום, זה מייק אמתי עם וידאו מאוד מאוד מיוחד. מה שאני הולכת להראות בעצם זה את הדמות הזאת ולמה יש פה עוד בובות וכל מיני דברים. זה אחד הדמויות, זה בעצם זה סוג של, זה נקרא Ugly Dolls. מי שרוצה, עשיתי וידאו עם על הבובות עצמם וקצת יותר מסבירה, יכול ללכת לאחד הקליפים שלי של הבובות ולהבין קצת יותר על העולם הזה. לא, אף פעם לא הסברתי ממש ממש לעומק, אולי בהמשך אני אעשה וידאו רק שקשורים לזה קצת יותר לעומק, אבל כרגע זה ככה ברפרוף. אז אנחנו הולכים לעשות בובה חמודה מאוד. בחינת צבעים זה בחירה שלכם. אני אראה לכם עוד שנייה קצת תמונות של האגלי דול, זה קצת הסבר קליל לפני שאנחנו מתחילים. זה בעצם עושים הלום אחד, כבר כמו שאתם רואים שיש פה חמש שורות, זה הלום אחד עם הטכניקה החדשה כמו דמו, אוקיי? מי שלא יודע, הכנתי לא מזמן אחד, גם סוג מהבובות, דוב כזה שהוא שחור זהב עם ריץ' ראץ' ועוד כל מיני דברים נחמדים אחרונים, ואת הדמו שכרגע לקחו לי כמעט את כל העבודות לצלם בשביל האתר שאנחנו בונים. אז תתכוננו, יש הולך להיות אתר ממש ממש מיוחד עם סרטונים בלעדיים, עם המון הפתעות שם, גם אופציה שאנחנו נוכל לדבר וגם אולי מפגשים מיוחדים וכל מיני דברים הולכים להיות באתר הזה. אולי אפילו דברים למכירה שלי, חולצות, כל מיני דברים, ככה זה רמזים. אז אנחנו עובדים עליו בטירוף, אנחנו חשבנו שהוא כבר יצא אבל הוא טיפה יותר מתעכב כי אנחנו באמת רוצים שהוא יהיה מושלם. אז ברגע שזה יהיה כל העדכונים, אז זה גם אגלי דולס, אגלי דולס סופרמן, יש כל מיני אגלי דולס. זה בעצם בובות שהתחילו שבעל ואישה תפרו אחד לשני בובות קטנות מבד, היו שולחים אחד לשני כי הם היו עובדים רחוק לפעמים, מישהו ראה את זה, פיתח את זה, אמר תקשיב יש לכם פה קטע, וזה הפך להיות, אני לא יודעת אם לאימפריה, אבל זה הפך להיות מטורף, במיוחד בארצות הברית, באירופה, ובאמת הם עושים הכל מהאגלי דול הזה, יש כל מיני דברים מזה. למה אני גם מראה גם את הספר? אחד הדברים שאני רוצה להתחיל זה לעשות, אמרתי, הרבה עושים גומיות, הרבה עושים דברים שפחות או יותר דומים. אני רוצה להתחיל לעשות גומיות יחד עם, לעשות גומיות בעצם עם הבובות שאני אוספת, כאילו דמויות שהן קצת יש להן גם משמעות, קצת מקוריות, אוקיי? דברים שלא רואים בכל מקום. זה ספר שבאמת יש פה המון דברים מוזרים וביזרים, חלק אפשר לעשות מגומיות, חלק פחות. יש פה דברים באמת הזויים ומגניבים שאפשר להפוך את זה למשהו מגניב, מטורף, כמו למשל הדובי הזה עם הידי דם, כאלה דברים קצת ביזריים, אומנותיים, וגם מגניבים, כמו ארנבי חלל, כל מיני דברים מגניבים שאפשר לעשות. צ'וק, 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 צ'וק. אחד הדברים שאני רוצה לעשות שאני עוד לא סגורה, גם עכשיו יש את ה... למרות שיש את זה, את הפרות האלה גם אני רוצה לעשות, יכול להיות, זה קצת יותר מורכב, יש דברים שאני רוצה לעשות פה, יש דברים שאני רוצה לעשות בסדנה, אז ככה לפעמים אני מתלבטת. היום יש לנו סדנה ממש ממש מיוחדת של מתקדמים, אחרונה לאוגוסט, בספטמבר יוצאת עוד סדנאות מיוחדות במתכון חדש חדש חדש. זהו, אז אני רוצה להתחיל לעשות כל מיני דברים מיוחדים, את האמת יש לי הרבה מה להראות. אינג'ל פה עושה לי בנג'י על הווילון, אם הייתם רואים אותו הייתם נופלים מצחוק, אבל אני עכשיו לא יכולה להזיז את המצלמה. אוקיי, עוד על הספר הזה פרטים בהמשך. זה ספר שאני מאוד אוהבת, הוא עלה לי הון תועפות, ואני לא מוצאת עוד ספרים בארץ, ואת האמת אני מאוד מאוד מתפלאת שבכלל מצאתי אותו בארץ. אינג'ן, הוא באמת, התחלת להשתגע דווקא עכשיו? אוקיי. אז נחזיר, נשים את הבובות בצד, רק שנייה. לא הבאתי את כל הבובות, יש לי עוד, אבל אני חושב שזה בסדר. טוב. אז יאללה, אגלי דולס, אני רוצה רק להראות לכם קטע קצר שיש לזה המון המון המון, ואנחנו מתחילים. תבחרו איזה צבע אתם רוצים, כי אתם רואים שרובו בצבע אחד. יש לנו זוג כפתורים, אוקיי? אם אין לכם, אז מה לעשות, חרוזים רגילים.
אבל הקטע זה הכפתורים. אני לא יודעת, אני קצת קשה להשיג כפתורים כמו פעם, זה נשמע עזוי, אבל כן. אני רק רוצה להראות לכם משהו קטנטן. איפה שאנחנו מתחילים, רק שנייה. אוקיי, אז זה האגלי דולס, ככה ברפרוף מהיר. שוב, יכול להיות שכבר הראיתי, הנה עם הסופרמן. בעיקרון רובם בבד, אוקיי? זאת אומרת, יש כל מיני גרסאות, כל מיני צורות. אז זהו, אז החלטתי לעשות אחד מהם. אני חושבת שהם ממש מגניבים. ואתם יכולים, אפשר לבחור איזה צבע שרוצים. אנחנו עושים את זה, ושוב, עדיין אפשר לבחור איזה צבע שרוצים. אוקיי? זהו, מאוד מאוד חמוד. יאללה, נתחיל. אוקיי, נבחר צבע, נבחר צבע. איזה צבע נעשה אותו? נו, מה הסתבכתי? נעשה ירוק? לא, כחול. אולי ורוד. רק שנתנו לי לחשוב. אפילו סגול, אפשר סגול? אפשר ירוק, כחול, סגול. בוא נעשה אותו סגול. יאללה, או ורוד. יאללה, נעשה ורוד. החלטתי. נעשה אחד ורוד חמוד. יופי, יופי. אז ככה אנחנו מתחילים. איפה המסרגה שלי? בוא ניקח את זה בינתיים. סבבה. רגע. כן. מאוד רציתי. זהו. טוב. אנחנו עכשיו נתחיל עם החלקים החיצוניים. יש לנו את הרגליים, ידיים והאוזניים. לוקחים שתי גומיות. אחת, שתיים, שלוש, ורגע, ארבע, ארבע. ואז באים לפה, אוקיי, ארבע, ואז באים לפה, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ואז על זה לפה, לפה, שתיים לפה, וסוגרים, אוקיי? פה שמים קטבן על שלוש פעמים. רגע, סליחה, לפני זה לוקחים גומיה, עושים על כפול, שמים פה, לא חייב כי זה מאוד קטן, אבל נשים, וקטבן פה. אחת, שתיים, שלוש. יפה, נעשה עוד יד כזאת. נכין, לפני שאנחנו תופרים אפשר בכיף להכין עוד אחד כזה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נכון? אחד אחורה, אחד פה, וסגרנו. סבבה? ו-X. כמובן, אם יש לכם שני לומים, הרבה יותר קל יהיה לעשות אותו. אבל אני מדגימה לום אחד, וכן, זה קצת למתקדמים. זו טכניקה שמזכירה את דמו. אוקיי, קטבן. אחת, שתיים, שלוש. מי שעושה את זה ועושה את זה טוב, אז הוא באמת במצב מעולה. דרך אגב, את העיניים אפשר גם לעשות בצבע אחר. אפשר להמציא את הדמויות האלה לבד.
את האגלי דולס, לא חייב להיות בדיוק כמו בתמונות. אוקיי, אנחנו תופרים, נחזור לפה. אנחנו מזיזים את הקטבן, מעלים את זה ששמים פה, לוקחים את זה, שמים פה ועושים קודם את הצד הזה, אוקיי? לפי היגיון, אוקיי? ואז תופרים את זה. אם אני רוצה שזה יתאפר, אני חייבת לפי היגיון לעשות את זה. מזיזים לפה ורגיל. אוקיי, בוא נוציא, נראה שיצא לנו את הראשון טוב, שאנחנו רוצים לשנות או משהו. יפה מאוד, כן, יצא לנו בסדר גמור, ואנחנו יכולים לשים אותו או על המסרגה או בצד, לא יקרה לו שום דבר. אותו דבר על השני, מזיזה, מעלה את זה, מעלה את זה, תופרת את זה, מזיזה, מעלה, מזיזה, מעלה, חוזרת את זה, כבר תפרנו, אז באה לפה, מזיזה את שני אלה, מעלה, רגע, אחת, שתיים, שלוש, סבבי. יופי, יש לנו שתי אוזניים. יכולתי גם לשים באמצע איזה חרוז או לשכלל את זה, שוב, זה כבר אתם יכולים לשכלל איך שבא לכם. יכול להיות שנצטרך אפילו עוד ועוד אחד, אבל תמיד אפשר להוסיף את זה אחר כך. יופ. עכשיו ידיים, מי שרוצה יכול להכין עכשיו את הידיים. אחת. אפשר לעשות אותו אולי בכמה צבעים כזה, אולי פסים ורוד סגול או משהו כזה, אולי נעשה משהו קצת שונה, נלך, עוד שתיים. תראה, בא לי איזה רעיון לשכלל אותו, אני אקח סגול, ככה סתם להמציא, נעשה לו יד כזאת קצת שונה מהתכנון. 1, 2, 3, 4, 5. בדרך כלל הידיים 5, למרות שפה עשיתי 1, 2, 3, 4, פה עשיתי 4, נעשה 4. בכוונה אני עושה שונה מהקודם. מבחינת צבעים, שוב, זה בחירה שלכם. אני סתם משתעשעת עכשיו. אוקיי, 4. קטבן 1, 2, 3. אני שמה עליו ורוד, הפוך על הפוך, אוקיי? כמו שאתם רואים. אני רוצה עוד אחד, 1, 2, 3, שני קטבנים בכל צד, שיהיה יד קצת יותר שמנה. יש לנו דמויות שעשינו ממש, למדנו איך עושים אצבעות, אבל כרגע אין לי אפילו את הדמות, היא לא פה. כמו שאמרתי, זה בצילומים, 1, 2, 3. אוקיי, רגיל, שתי שורות, מזיזים את שתי הקטבנים ומעלים. מזיזים את שתי הקטבנים ומעלים. מוציאים את שתי הידיים. כמובן, מי שיודע, יכול לעשות את זה ישר על המסרגה. יפה, יש לנו פה את שתי הידיים. נשים בצד. שתי אוזניים. רגליים. אני אראה איך עושים את הרגליים על על המסרגה. אנחנו לוקחים רגיל. אחת. כמו הידיים. שלוש.
מי שרוצה יעשה את זה כמו הידיים שעשינו הרגע על המתקן. תופסים, מעבירים. שתי גומיות. זה בדיוק כמו היד, אוקיי? שתי גומיות. אני רוצה לבדוק כמה עשיתי. 1, 2, 3, 4. עשיתי את זה על 4. שתי גומיות. שוב, יש תמיד מלא אופציות לעשות כל דבר. אתם רואים את זה? לקחתי את זה, בגלל זה עדיף, רציתי להראות לכם את זה על המסרגה. לוקחים את זה, יש לנו פה את הקטבן, את השלוש של הקטבן. אני מכניסה את זה לפה. זה גם יכול להיות אוזן, זה יכול להיות כל מיני דברים. לפעמים אני שמה פה באמצע גומיה, כרגע לא צריך. ולוקחת שתי גומיות. ומעבירה. אוקיי? יש לנו רגל אחת. על כמה פעמים שמתי? על פעמיים. לוקחת עוד פעם. שתי גומיות. מעבירה. אוקיי? שמה בצד. אותו דבר. על הלום. שימו לב שתמיד מתחילים מהסגור לפה, זה שאני עושה הפוך, זה רק שיהיה לכם נוח, אבל אני לא עושה ככה. זה לא טוב. אני עדיין רואה ילדים שמתקשים ומתבלבלים, תמיד מהסגור ללמטה. מפה לפה לשים את הגומיות. 3, 4, אוקיי? זה בדיוק כמו שעשיתי על המסרגה. קטבן. לוקחים, סורקים את זה, רגיל. ומעלים. לוקחים את הקטבן פה, שמים על השלוש. ולוקחים גומיות. וואי, אין לי הרבה ורודים פתאום? או שאני מתקל בבעיה שכזאת. מעבירים. 2. יפה מאוד. שמים בצד. זהו, הכנו את כל החלקים, יהיה לנו הרבה יותר נוח. את הכפתורים ואת הפה, את העיניים, עושים בסוף. למי שאין כרגע כפתורים, אז שלא ישים עיניים, ישים כפתורים ויחבר אותם אחר כך. מי שמאוד מאוד מתעקש, עדיין יכול לתפור אותם אחר כך, או לשים את הכפתורים כמו שעושים רגיל, כשעושים דמות, אוקיי? עכשיו אני רוצה, איפה? אני חייבת למצוא, יש לי קצת ורודים, אבל אני רוצה לראות שיש לי חבילה חדשה אולי, או סגורה. יש לי יופי, זה מזל. יפה מאוד. אוי, בא לי עוד קפה. אנג'ל, לך תכין לי אמא קפה. לא? אתה לא רוצה? לא צריך. מי שלא יודע, אנג'ל זה חתול. במקרה שלא ידעתם, זה היה בהומור כלשהו. טוב, ורוד. ורוד סגול. איך נעשה אותו? אפשר כאילו לעשות את הגוף, את החלק העליון בוורוד, ואז את החלק העליון בסגול, או לעשות פס ככה, פס ככה. ואולי שני הצדדים בסגול, או איזה משהו כזה. או שני הצדדים באמצע, כן, באמצע זה יהיה טוב. למרות שאם זה יהיה בצד, אתם תראו יותר טוב את הטכניקה המורכבת. יש לי רעיון. יש לי. נעשה לו מין, יש לי. פיג'מה. עד לפה, עד הפנים, נעשה ורוד, ואז החלק הזה נעשה ב... בשתי צבעים. אני לא רוצה לבלבל אתכם, אבל... טוב. איזה מצחיק כהני! אנחנו צריכים בכלל להזיז את זה לאמצע, שיהיה ישר.
ישר ישר, להזיז את הלום שישר. אוקיי, נמשיך. אני צריכה לעשות איזה קטע עריכה. איפה אנחנו? אוקיי, נתחיל. לוקחים את זה, שמים פה. לוקחים את זה, שמים פה. למטה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. פה הידיים יהיו גם, רגע. שש. פה. רגע, מה אמרנו? שנייה. ורוד, סגול, ורוד, סגול. כן, אז הסגול יהיה באמצע. סגול. לא אמרנו, מפה נתחיל. רגע, בסדר. שנייה, אני סתם מסתבכת עם הצבעים. לא להתייחס. צריך לעשות איזה משחק עם הצבעים. זה לא חובה. בכלל, בכלל לא חובה. נו. שלא נעשה וזהו. נראה. נו, מה הסתבכתי? נעשה את הסגול באמצע. עשיתי עד למטה, אני כבר לא זוכרת. זה לא חייב להיות עד למטה, למטה. שש. זה לא חייב להיות עד למטה, זה עד לפה. אוקיי, פחות שתיים. מעולה. אני שוקל, שכחתי כבר את המהלך לפה. כן, זה לפה, זה לפה, אבל אחר כך. אוקיי, עכשיו, קודם כל, לפני שנשכח, אנחנו נשים את הידיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, פה. ידיים פה, 1. בסדר פה. נשים את זה פה. עוד אחד למטה. אוקיי, פה נשים. פה.
סליחה. אוקיי, בפג השישי. לא, נראה לי צריכים עוד אחד. הנה, אני קצת מבולבלת. זה מה שנראה לי. יש מצב כזה. טוב, זה לא משנה כבר. עכשיו אנחנו עושים ככה, לוקחים את הרגליים, אני לוקחת את הרגל שלי, אוקיי, ואני לוקחת שתי גומיות, מעבירה, וזה הולך להיות הרגל כאן. אוקיי? זה אחד. פעם, רגל. לא להתבלבל בין האוזניים לרגליים. וברח לי רגל אחת. לא נורא. מסדרים את זה רגע. יופי. אוקיי? שתי גומיות. ושמים. שתי רגליים פה. סבבה, הבנתם? זה יהיה גם מה שאנחנו נתפור. אוקיי? אנחנו גם נשים פה קטבן באמצע. 1, 2, 3. אוקיי, אני רואה שעשיתי קטבן. לפעמים שאני ממציאה, אני כבר לא זוכרת מה המצאתי. ואנחנו שמים את זה לבחוץ. אנחנו תופרים את הרגליים מפה לפה, לבחוץ. אז אנחנו צריכים קטבן באמצע, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שזה יבלבל. עכשיו, מי שמאוד יהיה לו קשה ולא רוצה לעשות את הטכניקה שאני הולכת להראות עכשיו, עושה, שם את החלקים, שם ומוציא. אנחנו הולכים לעשות את הטכניקה של הכמה שורות, אוקיי? שזה בעצם מעל זה. קודם כל נשים את האוזניים. לא, עכשיו אני לא זוכרת אם שמים את האוזניים פה, שמים את האוזניים אחר כך, לא, שמים פה. לוקחים את האוזן, שמים פה. אוקיי. לוקחים אוזן שנייה. לא, אני עשיתי את זה לפני שבוע, המצאתי אותו. כבר לא הכי זוכרת. אוקיי. שתי האוזניים. יפה. פה וכל החלקים זה אחר כך. עכשיו אנחנו מורידים הכל למטה, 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 למטה. מי שאין לו כפתורים ורוצה עכשיו לשים את העיניים, הוא יכול, הוא שם פה את העיניים, שתי חרוזים רגיל, אוקיי? מי שרוצה עכשיו לשים את העיניים ואין לו כפתורים. איזה מצחיקה. את הידיים לא שמים עכשיו. וואק, וואק, וואק. עכשיו בכלל שכחתי. כמעט אפשר, אבל עדיף שלא. ממש עדיף שלא בעצם. אנחנו עושים עוד שלב. מורידים הכל, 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 הכל. אוקיי, הכל, הכל, הכל. לא, אני פשוט לא זוכרת את האוזניים. אני חושבת שהאוזניים עשיתי בסדר. טוב. אני צריכה לצלם את זה, מה שהמצאתי. אוקיי, את הידיים אנחנו שמים בעצם בחלק החיצוני. אנחנו רוצים שזה יצא יותר טוב. אנחנו נשים את זה בחלק החיצוני. עכשיו, הבחירה שלכם איזה צבע לעשות בחוץ. אפשר לעשות הכל ורוד. אפשר לעשות ורוד ואז פה סגול, שיהיה כזה כמו פיג'מה. או הכל סגול, מה שבא לכם. אולי מי שעושה את הטכניקה הזאת פעם ראשונה שקצת מסובכת יעשה בצבע אחר בשביל שהוא יראה את ההבדלים, את הצבעים, ויהיה לו קצת יותר קל. אני שוקלת אם גם לעשות הכל בצבע אחר רק בשביל הלימוד, שתבינו מה אני עושה, מאשר שאם אני אעשה הכל בוורוד. זה יהיה פחות אולי יפה, אבל זה יעזור ללימוד, בסדר? אז מה שאני הולכת לעשות, כי הלימוד כרגע יותר חשוב לי, הכל בסגול, את החלק העליון. פשוט שיהיה לכם נוח וברור. שוב, מי שרוצה עיניים, עכשיו הוא שם פה.
מחכה את העיניים, או מחכה אחר כך לעשות עם הכפתורים. טוב, אנחנו לוקחים שתי גומיות ושמים פה. מעל. שוב, אני עושה את זה רק עם הצבע הזה, קצת יצא פחות יפה. אבל חשוב לי הלמידה פה, שיהיה לכם ברור מה אני עושה. בעיקרון היה אמור להיות באותו צבע. זה לא כזה קריטי, את האמת שחושבים על זה. או מי שמאוד רוצה, עושה עד לפה ורוד, או את הצבע שבחרתם, ורק פה מתחיל לעשות את הפסים, שזה יצא נחמד. אבל אני... קיצור, הבנתם אותי. אוקיי? פה, ובצדדים פה. בסוף זה יצא מגניב עם, עם השיטה הזאת של הצבעים שעשיתי. מעולה. קווים, איזה צבע נעשה את הקווים? כן. נעשה בברוד. טוב, סגול ורוד. ורוד. אולי הכי טוב שקוף, אבל לא נורא. אני אעשה את הקווים בוורוד. שוב, חשוב לי שתראו, תבינו את הטכניקה מאשר כרגע בחינת יופי. ואני חושב שזה גם בסדר. עכשיו פה אני רגע רוצה רגע לחשוב מה עשיתי. לקחתי את זה, באתי לפה, לקחתי את זה, באתי לפה. שנייה. בסדר, עשיתי קטבנים. טוב, אנחנו לוקחים את זה, לוקחים סגול, עושים 1, 2, 3. אנחנו מתייחסים עכשיו רק לחלק העליון, שמים פה קטבן. כל החלק התחתון בעיניי לא קיים. לוקחים את זה, קטבן, 1, 2, 3, שמים פה. Okay. מתייחסת רק לשורה העליונה, כל השאר אתם רואים, בכוונה עשיתי בצבע שונה, גם אם אתם עושים אותו צבע, תורידו למטה, תתייחסו רק לשורה העליונה. לוקחים את זה, מזיזים את הקטבן, ותופרים רק את השורה העליונה, וזה לא משנה את הצבע שבחרתי. מזיזים את זה, מזיזים את זה, אוקיי, מזיזים, אנגלי דולס בעברית זה בובות מכוערות, אוקיי? אבל זה באנגלית נשמע הרבה יותר יפה. אבל זה השם. אוקיי. אוי אוי אוי, אוי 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 אוי. שכחתי את היד. אוי, אני לא מאמינה. נו, שכחתי את היד. זה לא טוב. אני צריכה לחזור אחורה. מקרה כזה נוראי, אני פשוט מחזירה הכל אחורה. איי איי. קורה לי בזמן האחרון. אתם רואים איך אני עובדת, מחזירה אחורה? לא קרה שום דבר.
יכלתי לערוך את זה, אבל זה בסדר לטעות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עוד אחד אחורה. רגע שלא יברח. שכחתי את הידיים. קידוקי. שמה פה את היד. ושמה פה את היד. אוקיי. עכשיו אני אחזיר את זה, זה קצת ייראה בלגן. מה שאפשר לעשות, לוקחים את זה, אני מורידה אותו למטה בחזרה, ועושה, לא מפריע לי שום דבר, מזיזה את כל הבלגן, רגע, תופסת את זה ככה, מכניסה את המסרגה, רואה את מה שאני צריכה, אוקיי, ו... מעלה אותו בחזרה וחוזרת על הטעות שעשיתי. זה הכל כבר די למעלה, החלקים האלה שאני צריכה. שימו לב אם חלילה זה קרה לכם גם. אז למדנו איך, מה קורה אם טעינו, שזה גם בסדר. יופי, זה פשלה, פשלה נוראית. ידעתי שאני צריכה עוד קפה. טוב, זהו, ככה. אני יודעת שלאחרונה אני לא מעלה המון המון סרטונים, אני משתדלת 2 בשבוע. ואתם רואים שאני עושה דברים קצת יותר שונים, יותר מורכבים. עדיף לעשות משהו מיוחד, מקורי, מאשר עוד משהו שהוא... אולי כבר קיים, או יש אותו דומה, ולעשות משהו מורכב, וצריך להתאמן, כי זה לא כזה פשוט. אז עדיף לי להשקיע בסרטון אחד כמו שצריך, טוב, ככה, ברמה גבוהה, שיהיה. וגם אתם יודעים שהזמן שלי קצת השתנה, אנחנו יותר עושים סדנאות, ימי הולדת, אני יותר מסתובבת כל היום בכל מיני מקומות, אז זה קצת שונה. מבחינה הזאת, anyway. טוב, עשינו את זה. עכשיו, החלק שהרבה הרבה מתקשים זה ההזזה לצדדים. אני תופסת את הלום שלי בצורה הזאת. עכשיו, זה הסיבה שגם עשיתי בצבע אחר. אני אראה כמה אופציות. אנחנו יותר נוחים מהצד הזה. לוקח את המסרגה, עובדת שלב שלב. אתם רואים את זה ואת זה. את זה אני לא מתייחסת אליו. אני רוצה ש... כרגע זה ישר, זה פחות קשה. כשיש לה משולשים זה יותר מבלבל, שזה כאילו ככה גומיה. אני לוקחת את זה, תופסת. אני אנסה אולי לקרב קצת המצלמה. יופי. אני לא מתייחסת ללמטה. אני לוקחת החלק, את שני הסגולים, את הסגול, ואת הקו, ולוקחת ומזיזה אחורה. לוקחת את זה ומזיזה אחורה. שוב פעם, לוקחת מפה, תראו, את הקו ואת הסגול ומזיזה אחורה. מאוד פשוט. או השיטה הכי פשוטה, אני גם מוציאה, אתם רואים, זה לא קרה לזה כלום, כזה סרוג, ומזיזה אחורה, רק שמה את הגומיות, שזה לא יהיה ככה, שיהיה באמצע, באמצע, באמצע. פה יש לנו את הידיים, לא לפחד, הן תפורות. לוקחת את כל זה, הזזתי, מזיזה אחורה, רק דואגת שהגומיות האלה יהיו באמצע של הלום. רואים, אפילו אני יכולה להזיז את הכל. זהרו לא להוציא את האחרון. ומזיזה, זה לפה. זה לפה, זה לפה, זה לפה, זה לפה. לא מסובך. נכון שזה יותר קל כי הם ישרים. אלה עם המשולשים נראים טיפה יותר מבלבל. אבל זה הגרסה היותר פשוטה. אותו דבר פה. שוב, אני יכולה להזיז עם היד, אני יכולה להזיז עם המסרגה. לאט לאט. לשים.
להרים שוב עם המסרגה, אם בא לנו בעדינות. רגע. רק שזה יהיה באמצע. כל היד פה. אוי, סליחה. נו, זה המצלמה. עם אופי קלוזאפ, לא רואים. שמים פה. אני מזיזה. מעבירה. פשוט מזיזה את זה אחורה, זה הכל. מוציאה מהפג. מזיזה. זהו. את אלה לא מזגזים, את אלה לא מזיזים. סבבה? מעולה. יפה מאוד. עכשיו נחזיר את זה יותר למעלה. עכשיו, אנחנו רוצים לסרוג את החלק התחתון. רגיל, יש לנו שלוש שורות. רגיל, רגיל, רגיל. אנחנו לא מתייחסים לזה בכלל. אוקיי? אנחנו באים לפה, זה נראה סינית כרגע. אנחנו קודם כל, יש לנו פה את הקטבין ויש לנו את הרגליים, אוקיי? אנחנו קודם נזיז את הרגליים לפני שאנחנו תופרים כל דבר פה. אז אני בודקת מה הרגל הראשונה שלי, זה זה. אני מזיזה פה את הקטבין. מזיזה פה את הקטבין, מעלה את הזוג רגליים הראשוני. למי שזה קשה, שיעשה צבעים שונים, רק בשביל ללמוד. שישים פה כחול, ישים פה סגול, לא משנה. שתדעו מה העליון, מה התחתון. אני מזיזה, שמה פה. עכשיו יש לי פה את הסגול, את ה... אני לא יודעת אם אני יכולה לצלם. העליון, יש לי עוד ורוד, עוד רגל ורודה. אני מזיזה, לוקחת את הרגל הוורודה, ומזיזה לפה. לא להתייחס, יש לנו את זוג הרגליים. זהו. עכשיו יש לנו את האמצע שהוא בסגול. אני לוקח את האמצעים, מזיזה כאן, מעלה, רגיל. ועכשיו הכל רגיל. פה יש לנו הרבה גומיות, לא אכפת לי. אנחנו מזיזים את זה, אנחנו מעלים את זה, אנחנו מכניסים את המסרגה. מעלה את הוורוד. תמיד בהתחלה כאן זה קצת מתוח, יש הרבה גומיות, אני משחררת. ותופרת רגיל, מכניסה את המסרגה. מעלה את הוורוד. מעלה את זה. אוקיי? לא, ממש עבודה רגילה. מכניסה את המסרגה, מזיזה, ומעלה את הוורוד. עד למעלה, אותו דבר פה רגיל, האמצע זה הסגול הזה, זה רגיל. אותו דבר פה, אנחנו מעלים את זה. אפשר אפילו שיטה כזאת שאני עושה, אני תופסת את, באצבע שלי, מכניסה את המסרגה, מזיזה את כל מה שאני לא צריכה, אתם רואים? ומעלה את השתיים שאני צריכה. סורי שאני זזה הרבה, כי אני מנסה לתפוס את הזווית הנכונה. ומעלה. כל החלק הזה סיימתי איתו, עולים עד למעלה רגיל. קפיש? נעשה את האמצעי. שזה הכי קל, הכי פשוט, סינגל משולש, אפשר לקרוא לזה אפילו. מאיזושהי סיבה הקטע הזה קשה לכם, תעשו איזה קטע קצר של ככה, רק לעבוד על זה, שימו גומיות בצבעים שונים ואז תבינו איך זה נראה. תבינו את הרעיון, את הטכניקה, יהיה לכם מאוד קל. לזכור מאיפה הפסקתם ולהמשיך לא לפספס חלק. שמים למעלה, אוקיי? את זה ואת זה אני עושה בסוף. עכשיו פה התחלתי מכאן, אז לא להתבלבל. זכור מאיפה עשיתם, שלא יתחילו בטעות מפה ויהיה בלגן. נתחיל מאיפה שהטיפה נגמרת. ושוב,
כל הטכניקה הזאת זה למי שיש לום אחד. אני מאוד ממליצה גם לסדנאות החדשות שהולכים להיות סדנאות מאוד מיוחדות, מאוד מורכבות, שוב, שונות, אנחנו כל הזמן משנים, לקראת ספטמבר יהיה דברים שונים ומורכבים שמכניסים עוד אלמנטים, תתעדכנו, ממש תוך יום יומיים יעלה כבר ההרשמה. אל תחכו לרגע האחרון, אחר כך אין מקום, וזה קרה לנו המון. כי אנחנו רוצים שלא יהיה צפוף, אנחנו רוצים שיהיה לנו מקום, יש לנו כבר שולחן, כיסאות, הכל מסודר. אוקיי, לוקחת את זה עכשיו, מאוד פשוט. אנחנו יכולים להוציא מפה לפה ואז לשים שתי גומיות, שזה אפשרי. ואנחנו נעשה את זה מפה לפה, לבפנים, לבפנים. אני מזיזה פה את הכל, מכניסה את המסרגה, אנחנו רוצים את שתי הגומיות האלו, אוקיי? אז אני מכניסה את המסרגה, מוציאה, מזיז רגע את האוזן, תופסת בסיבוב, כאן מאוד מתוח, תיזהרו. כשזה קורה לי אני פשוט עוזרת לו טיפה בעיגול כזה. אותו דבר פה, מכניסים. רגע, העליתי אותו. אופסה. אופסי, אופסה, אופסי. זה ידעתי שהעליתי משהו לא נכון. זהו, רגע, יופ. העליתי בסיבוב, שמה פה. ומעלה. מעולה, זה הכל. לוקחת שתי גומיות או גומי אחת, לא משנה, אני אוהבת שתיים ליותר ביטחון. בזמן האחרון יש לי קטע ומעבירה ותופרת את זה, קושרת. פצצות לגבות ומוציאים, לא לפחד להוציא, יש הרבה שמפחדים להוציא, גם אם מאיזושהי סיבה זה מתפרק, לא נורא. כמו שאתם רואים, פשלות קורות כל הזמן. ייי! אוי, יצא דווקא מאוד מעניין, גם מבחינת הצבעים שעשיתי. וואו, הוא ארוך. נראה אם זה אותו אורך? לא ידעתי שזה יותר ארוך. לא תכננתי ככה לעשות את הצבעים, אבל בסוף יצא לי לא רע בכלל, אני חושבת. חמוד. מאוד אהבתי. דווקא זה יצא מגניב. כמובן, אתם בוחרים איזה צד אתם רוצים שיהיו הפנים. המון פעמים הצד שתופרים הוא הפחות טוב, אז אפשר לסובב אותו. ובאמת שפה למתוח, למה אני מותחת אם זה גומיות מקוריות? הם יחזרו לעצמם בצורה יפה. אתם רואים, זה הרגליים. זה הרגליים אפשר בצורה הזאתי. רגע, זה אמור להיות ככה, אבל אנחנו נהפוך את זה לככה. נזיז כזה את הרגל. איך מזיזים שיהיה לנו את הצורה? אנחנו פשוט מותחים את הרגליים. תופסים את זה ומשנים לו את הכיוון עם הגומיה. אתם רואים שזה יהיה ככה. הידיים. ידיים. שימו לב איך הידיים יוצאות טוב בצדדים, ואם לא היינו עושים את זה בצד הזה, זה היה יוצא מפה היד. האוזניים, אנחנו רוצים גם שהם יהיו כזה למטה, אנחנו לוקחים את זה ומסובבים, ואז האוזן יוצאת כאילו היא נופלת. יכול שאני צריכה לעשות טיפה יותר ארוך. למטה. אוקיי. עכשיו כמובן הפנים. חמוד, ייצור חמוד, מאוד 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 אהבתי. ופנים, פנים, פנים. שוב, אפשר עם חרוזים רגילים, אפשר עם כפתורים. אם זה כפתורים זה יהיה נס. אופה, אופה, אופה. אז זהו, כפתורים. אז יופי, מצאתי יחסית מהר, כי אז חיפשתי
אפשר גם בלבן, אפשר אחד כזה, אחד כזה, זה גם נותן מין אפקט נחמד. אפשר כל מיני סוגי, אפשר גם, לא יודעת, כל מיני סוגי כפתורים, פרחים, כפתורים סגולים. אוי, יש לי סגול קטן כזה. אפשר כפתור על כפתור, ככה. זה גם מאוד מגניב. כזה רעיון. בוא נראה רגע. זה יוצא מין עיצוב כזה. יואו, בוא, זה מגניב. חופשי זה יכול להיות יפה, אהבתי את הקטע הזה. טוב, זה מזל שנשארו לי כפתורים לפני המון המון שנים. יש פה שתי סגולים גם, שזה גם יכול להיות יפה ככה. לא יודעת, נראה, נשחק עם זה עוד שנייה. יופ. לפעמים אתם רואים, יש לי את הקופסה הזאת של פעם, ונשארו לי מפה דברים. וואי, כמה כפתורים היו לי פעם. אוי, מלא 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 מלא. טוב. אוקיי. עכשיו אנחנו לוקחים ורוד. גם פה שכחתי. עכשיו תראו פה, עשיתי משהו מאוד פשוט. בעצם לקחתי, העברתי כאן גומיה כמו חרוז, כמו כל דבר אחר, שמתי את הגומיה מאחורה. במקום להסתבך, מה שעשיתי, לקחתי את זה ועטפתי את זה. הבנתם? זה נראה כמו משקפיים. מאוד מאוד פשוט. אז אנחנו נעשה, דווקא בא לי לעשות את הקטע הביזרי הזה. רגע, איך זה הלך? אני מה עשיתי קודם? זה עם זה או זה עם זה? זה אותו דבר. זה היה ככה, נכון? אחד פה, אחד פה. אני לא זוכרת איך זה היה. אחד פה. ואחד פה. טוב, בסדר, אני קצת לא זוכרת איך עשיתי. את זה נחזיר. אפשר גם דרך אגב לתפור את זה עם בד, את החלק הזה, ועם חוט, ואז לעשות. עכשיו יש לנו שניים, אז זה קצת יותר קשה, אבל אני לוקחת את זה, מכניסה או חוט. אוי, זה לא נכנס לי לפה. וואק וואק וואק. לא נכנס. טוב, בואו נעשה רגע רגיל, בסדר? אני לא אסבך את העניינים. לוקחים את הרגיל, מעבירים, זה גם לא פשוט. אוי, ברח לי, ברח, לא. יופי. אולי עם חוט זה הכי טוב. כמו חרוז רגיל. מכניסים, אוקיי? זה אחד שלא יברח לי. עכשיו אני צריכה לצד השני להכניס. עכשיו עדיף לתפוס את זה, כי יש לזה נטייה לברוח. ואיפה זה? כן. אופה, זהו. סבבה? הכנסתי. זהו, זה גם משהו שאני רוצה להראות. עכשיו, בשביל שהם לא יברחו לי, אני לוקחת ועושה קשר. קשר הרגיל, סבבי. נעשה את זה. לוקחים פה. רגע. בואו נספור. 1-2 פה. 1-2 כזה. לוקחים את זה ומעבי, נעשה עם זה, לוקחים את זה ומעבי רים, זה יצא לי מאחורה, וכמו שהראיתי לכם קודם, שמים פה עין אחת. טוב, לא נעשה את השיטה הזאת עם השני צבעים. רציתי, אבל נראה לי שזה קצת יותר מורכב. למה זה לא נפתח? לא משנה. אבל זה רק אופציה. צריך לתפור את זה פשוט קודם עם, נראה לי, עם חוט. זה פה. טוב.
עוד דבר מכניסים. יופי. חן, שמה אתה עושה, ממי? הוא משחק לי בגב. הוא יושב לי שם בין הכיסא לגב. זה מצחיק. אוקיי. לוקחת את זה. אפשר לעשות גם על החורים אחרים, ואז זה כזה יוצא איקס. בעיניי זה מיותר כרגע. עם חוט הרבה יותר קל דווקא, אבל הנה עכשיו חוט בשליף. נו, למה? או, יופי. לוקחים את זה. יפה. שמים פה. אתם רואים איפה פה הכנסתו? אני מכניסה באותו מקום. לוקחת את זה. מוציאה. יפה מאוד. ייי! איזה חמוד! ממש אהבתי אותו, ממש. אהבתי שיש כמה צבעים, ודווקא הפס הזה יצא ממש יפה. שחשבתי שהוא פחות יהיה יפה. אוי, איזה חמוד, יש לו חבר. שזה בובות מתיקות, אני ממש אהבתי. אפשר ממש לפתח את זה, את האגלי דולז האלה. עכשיו פה. אנחנו יכולים לעשות גם פה בצבע אחר. אפשר לעשות פה צהוב. אני אהבתי. לוקחים שתי גומיות. שתי גומיות. שתי גומיות פה. שתי גומיות. אנחנו רוצים להכניס את זה לפה. תופסת את זה לכאן. תופסת את זה. שמה. ועושה כאן קשר רגיל. אוקיי? אני אראה שוב. זה בעצם אותו דבר כמו זה. אוי, אינג'ל, אתה מבין אותי. זה כמו, אני לוקחת שני צבעים, כמו שאני עושה פה אחת, שתיים, אותו קשר רק עם שתי גומיות. אני אראה לכם שוב, לוקחים שתי גומיות ורודות, אני אראה לכם סתם עכשיו. שתי גומיות כחולות, עוד פעם, יותר ביטחון. שמה את זה תופסת, כמו שאני תמיד מראה, לוקחת את שני הוורודים, מעבירה. אוקיי? צורה כזאת. את הכחול אני שמה ומעבירה לפה. ככה שהכחול יהיה ככה. סבבה? ואז עושה קשר רגיל. אוקיי? מעולה. נראה לי שזה עזר עם שני הצבעים. איפה עבר עוד צהוב? עכשיו אני רוצה לעשות לו גם פה חמוד. איזה פה נעשה? פה כחול? פה אדום? נשאיר את האדום. ככה אפילו ג'לי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. זה הפה. מביאה אותו עד האמצע, עם לשון חמודה, ואני שמה באותו שיטה. מכניסה את המסרגה פה בצד. לוקחת צהוב. שוב, אפשר לשים את זה לפני שתופרים. לשים את זה על הלום. אוקיי. לוקחת את הצד השני. רגע. צד שני. אולי הצהוב פחות רואים את זה. מה אתם אומרים? נשאיר את זה בצהוב? אפשר. עכשיו פה אפשר לשים עוד גומיה, אפשר לשים סוגר. מאוד פשוט לוקחת גומיה שונה, מעבירה את שניהם. ועושים את הקשר הרגיל. זה הכל. זה שנינו אגלי דולס מגניב. שוב, אפשר להחליף את הצהוב לצבע אחר, אולי באמת פחות רואים את זה. אבל אני חושבת שהוא ממש ממש יפה. רק שנייה.
אתם רואים כמה שאפשר לראות. רגע. זהו. טוב, נשים את זה ככה. איזה חמוד. אני חושבת שזה חמוד, זה מקורי מאוד. גם הדמות. וזהו, אני רוצה לעשות דברים קצת שונים שלא רואים בכל מקום. פשוט מקסים, ממש מתלהבת מהם. וזה כיף. אז זהו, ממני, מה קיימתי? מקווה שאהבתי, מקווה שזה היה מדריך לא כל כך קשה. אני אשמח לראות אתכם בסדנאות, הולכים לראות סדנאות מורכבות מאוד. היה לנו עד היום סדנה פעם של מפגש אחד ושל שני מפגשים. סדנה של שני מפגשים. אנחנו עכשיו הולכים בספטמבר לעשות חוג. זה אומר לא שניים, זה אומר 4-3 מפגשים לפרויקטים מאוד מיוחדים. קצת אנחנו משנים, אנחנו משכללים אותם. זה מתאים מאוד למתקדמים. זה ממש כבר כמעט ברמה שאתם עושים כמעט הכל לבד, לא סתם. זה מי שהיה בסדנאות שלי ורוצה עוד יותר להתפתח את זה, עוד יותר להתקדם, זה הולך להיות משהו חדש, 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 שאני ישבתי ואמרתי איך אני משכללת את הסדנאות, ויהיה עוד כמה פרויקטים מאוד מיוחדים. אז תתעדכנו בחנות לוק, באתר שלהם, גם בדף הפייסבוק שלנו. אוקיי, אם יש לכם שאלות, אלה הפרטים. ומי שרוצה עוד היום, יש מקום לסדנה של היום. נשארו איזה שתיים, אולי שלוש מקומות בודדים. אז יאללה, יש לכם עוד הזדמנות עוד היום להירשם לסדנה של שני מפגשים שמתקדמים. ביי!